יום בהיר אחד, בשנת 1968, טלפן הרב שלמה קרליבך מביתו שבניו יורק להיפים הקדושים. כך כונתה קבוצת צעירים שרבי שלמה אסף סביבו בפסטיבלי המוזיקה הגדולים שבהם הופיע, והודיע להם: חברים, אני מגיע ללוס אנג'לס לשבת להתארח בטמפל הרפורמי. רוצים להצטרף? ההיפלח לא נזקקו לשכנוע עמוק, שכן מבעד לעננת העשן הסמיך, הם גם הריחו הזדמנות רוחנית. כל החבורה, כ10 במספר, גברים, נשים וטף, נדחסו אל כלי הרכב העליזים שלהם וטסו לנמל התעופה לקבל את פני רבם. הם הגיעו בזמן, אבל הרב שלהם לא. אחר הצהריים של יום שישי. כשעה לפני שבת, רבי שלמה יורד סוף סוף מהשמיים, ובחיוך האופייני לו מתחיל לתת שיעור תורה בטרמינל, עד שמישהו נזכר שהם ממש ממהרים וחייבים לעוף משם. הנהגים שמו פול גז והשאר הוציאו ידיים מהחלונות, משחקים עם זרימת הרוח. בהתחלה נראה היה שהם ינצחו במרוץ את השקיעה ויגיעו לעיר הגדולה לפני כניסת השבת. אך כמו בכל סיפור חסידי טוב, המניות רק התחילו. פקק ענקי בהייווי, משאית התהפכה והכביש נחסם לתנועה. חבר'ה לך, אני כל כך מצטער, אבל את הדרך נצטרך להמשיך ברגל. שבס! אומר להם הרב, הוא משאיר במכונית את הגיטרה והמזוודה, הוא מתחיל ללכת ברגל, וכולם כמובן אחריו. אחרי 1.5 שעה של הליכה, שקעה השמש, השבת כבר נכנסה, והטמפל לא נראה באופק. לפתע, ליד החבורה התימונית עצרה מכונית. שבת שלום רבי, תיכנס לאוטו, כולנו בקהילה מחכים לך ומשתגעים מדאגה. אני מודה לך על ההצעה יקירתי, אבל עם כל הקושי אינני יכול להיכנס למכונית שלך בשבת. אני מוכרח ללכת. אבל רבי, יש עוד בערך 40 קילומטרים עד אלינו. תאמרי בבקשה לכל היהודים המתוקים שאנחנו הולכים מהר ככל האפשר, שלא יתייאשו, אנחנו נגיע. וכך הם ממשיכים בצעדה כשהרב שלמה שר, מסיח את דעתם, הוא מתעלם מהאוויר הקר של הלילה. כבר לא יכול להיות גרוע יותר. חושבים לעצמם האופטימיים שבחבורה. ואז בדיוק מתחיל לרדת עליהם גשם זלעפות. בתוך דקות כולם רטובים עד לשד עצמותיהם, מה שגורם לרבי שלמה לשאול בתמימות: תגידו, כבר סיפרתי לכם את הסיפור על יוסלה קמצן קדוש? כן שלמה, 20 פעמים. לא נורא, הוא אומר. הנה עוד פעם אחת. ואז, לאחר כשעה נוספת של הליכה בגשם, מיטה לפתע לידם מכונית פאר. חלון כהן נפתח, ופניו של רון מקוי, שדרן רדיו מפורסם מתחנת הרדיו הכי מפורסמת באזור, מתגלות. בני אדם, מה אתם עושים? למה אתם הולכים במבול הזה? הוא צועק מתוך הרכב לעבר הרב שלמה קרליבך, והרב עונה לו בנועם, הוא מסביר לו על יופייה של השבת, ועל מסורת בת אלפי שנים, של יהודים המקפידים לשמור אותה, גם בתקופות קצת יותר קשות מהליכה בגשם. בדיעבד, התברר שמקוי הקליט את כל השיחה ונסע לאולפן לפתוח את תוכניתו הפופולרית ינשוף לילה. שומעי התוכנית לא יכלו להישאר אדישים לקטע המוזר, וכך לקראת 2 בלילה, בשעה שבדרך כלל הרחובות בפרבר השקט שוממים, עוצרות 3 מכוניות ליד השיירה הקטנה, ואחר כך עוד מכונית, ועוד אחת, ועוד אחת. ובהן בני האדם שהיו חייבים לראות במו עיניהם את התופעה המיוחדת של צעדת השבת. די מהר גדלה השיירה במאות אנשים שהלכו על הכביש אחרי הרב קרליבך. ואז הגיעה משטרת LA, אבל לא כדי לעצור אותם על הפרת סדר, אלא כדי לחסום להם את הדרכים ולאפשר להם לעבור חופשי, תוך כדי שהשוטרים מצדיעים לעבר ההיפים הקדושים. לילה אפל וגשום, אבל בשבילם הכל מסביב רק זורח בצבעי הקשת. לב, לב, לב. רק 4:30 לפנות בוקר מגיעה השיירה הנכבדת לטמפל. שם כבר ממתינים להם כל אנשי הקהילה מצוידים במגבות, בגדים יבשים ושוקו חם. 5 לפנות בוקר פותח רבי שלמה בניגון הידוע שלו לקבלת שבת. לך דודי. ואליו מצטרפים מאות המתפללים והסקרנים מכל גווני הקשת. רק 8:30 בבוקר הם מתיישבים לקידוש ליל שבת. הרב שלמה קרליבך, אצלו הכל כרגיל. הוא מתחיל להעביר את שיעור פרשת השבוע, אף על פי שרוב החבר'ה כבר זרוקים לגמרי, תרתי משמע. הרבי המרקד, כפי שכונה הרב שלמה קרליבך, נפטר בט"ז במר חשוון בשנת 1994, והוא בן 69. הוא לא היה רפורמי, אבל גם לא בדיוק אורתודוקס קלאסי.
הוא כן היה יהודי מיוחד, שהשאיר אחריו נכס ניגונים עצום, ז'אנר מוזיקה ייחודי משלו, והמון סיפורי חסידים שסיפר בליווי הגיטרה הנצחית שהחזיק קרוב לליבו. הרב קרליבך, שהאמין שכל העולם כולו הוא גשר צר מאוד, לא זכה לראות איך ניגוניו, שהיו לנחלת חסידיו בלבד, הפכו לימים לנחלת כל העולם כולו.